Give me some. היי בנות וברוכות הבאות לשבוע Back to School Week. אז מה זה יהיה בעצם השבוע הזה? זה שבוע שאני אעלה בסרטונים שהנושא סביבם יהיה אך ורק בנושא של חזרה לבית ספר. אז את הסרטון הראשון, שזה בעצם, בחרתי להעלות את היום הראשון ללימודים נגד היום האחרון ללימודים. אני בטוחה שלהרבה מאיתנו יש את הבעיות שאני אציג בסרטון. אז אני מאוד מקווה שתהנו. אם אתם עדיין רשומים לערוץ, זה הזמן לעשות סאבסקרייב. לעקוב אחרי כל הרשתות החברתיות, אינסטגרם, סנאפצ'אט. וכולם, אני יותר מאשמח, ובואו נעבור לסרטון.